כדי לסמוך את הזמורות של הענבים, של הגפן, שהם אינם לצורך הכרם, אינם לצורכו, ולא את התבואה שהיא כבר תלושה מן הקרקע. אבל בזמן שהוא אומר לו, כשהוא מוכר לו את השדה, אני מוכר לך את השדה היא וכל מה שבתוכה, הרי כולן מכורים. גם אלה שפירטנו כעת. אבל גם אם הוא אמר לו היא וכל מה שבתוכה, בין כך ובין כך, לא מכר לו לא את חיצת הקנים. שאמרנו שזה הכוונה הרבה קנים שגדלים בכלח אחד, שזה גדל בשטח גדול יותר ממקום שאפשר לזרוע בו רבע קו תבואה, שהיא בגודל בית רבע לפחות, ולא את השומרה, סוכת השומרים, שהיא עשויה ביתית, ואז היא חשובה בפני עצמה, והיא לא נמכרת אגב השדה, ולא את החרוב הזקן שכבר מורכב עם ענפים של עצ... עצי חרובים אחרים, שאז כבר יש לו שם בפני עצמו, ולא את... העץ שקמה שהיא כבר זקנה וגדלה הרבה שנקראת שדן השקמה שקצצו את ענפיה וגדלו אחרים במקומם אלה נחשבים שדה בפני עצמם והם לא נמכרים אגב השדה מבארת הגמרא מהי, מה שאמרנו במשנה שהוא מוכר עם השדה בסתם את האבנים שהם לצורכה אז יש פה שני פירושים כאן בבבל הכה תרגימו שזה הכוונה אבני דאכפא, אבנים שמכבידים על גבי העומרים של התבואה כדי שהם לא יעופו ברוח בזמן שהם מונחים להתייבש. ואולה אומר שזה אבנים הסדורות בשדה כדי לבנות בהם גדר. ואם תשאל הרי שנינו ברייתא תנאי רבי חייא אבנים מספיק שהן צבורות לגדר בערימה הם לא צריכים להיות ממש סדורות, מסודרות. התשובה היא באמת, תני צריך לגרוס בברייתא של רבי חייא אבנים שהן סדורות לגדר, כמו דבריו של אולה. צריכים להיות ממש מסודרים לצורך גדר. גם בשני הפירושים שהבאנו מה זה אבנים, האם הם מכבידים על התבואה בזמן שמתייבשת או שהם מיועדים לגדר, אז יש שני שלבים. יש שלב שבו האבנים האלה יותר משוייכים כבר לשדה והם בטלים אליה ויש את השלב שהם פחות משוייכים לשדה והם פחות בטלים אליה. ויש ויכוח בברייתא שמובאת כאן בבבא בתרא לפחות שלוש פעמים בין רבי מאיר לבין רבנן מה צריך להיות השייכות בין הדבר לבין מה שהוא שייך אליו כדי שנאמר שהוא מבוטל לאותו דבר. כמו אצלנו, אנחנו מדברים על שדה, ויש אבנים של השדה. עד כמה האבנים צריכים להיות קשורים לשדה כדי שהם יהיו בטלים אליה וימכרו אגבה? לפי דעת רבי מאיר, גם דברים שהם לא ממש קבועים בשדה או בכרם, הם מכורים אגב השדה או אגב הכרם. עצם זה שהם... קבועים מעט, כבר הם נמכרים אגב הכרם, או השדה. דעת חכמים, הוא מוכר עם הכרם רק את השישים הקבועים ממש והמיוחדים לכרם, או הקבועים ממש לשדה ומיוחדים לשדה. ולפי זה, מה שאנחנו תרגמנו כאן בבבל, לך התרגים הוא שהאבנים האלה מדובר דה שמכבידות על התבואה בזמן שהיא מתייבשת, לפי דעת רבי מאיר צריך להמיד, שמדובר כאן שהן מתקנן, מספיק שהן מתוקנות ומזומנות להניח אותן על התבואה. אף על גב דלא מחתן, אפילו שהם לא בשדה, עצם זה שמייחדים אותם לזה, כבר הם מבוטלים לאותה שדה ונמכרים עימה. ולרבנן, שסוברים שצריך להיות יותר קבוע לשדה, מדובר הוא דמחתן, שהם מונחים כבר בתוך השדה אותם אבנים, רק אז הם נמכרים איתה. ולפי הפירוש של אולה דאמר שאבנים שהם לצורכה, זה לא הכוונה אבנים שמכבידים על התבואה בזמן שמתייבשת ש... שלא תעוף, אלא האבנים הסדורות לבנות בהם גדר, אז לפי רבי מאיר, שצריך ש... שמספיק שזה קצת קשור, שזה קצת קבוע, זה כבר נמכר עם השדה, מדובר עצם לדמיתקנן שמתוקנות ומזומנות לגדר. אף אגב דלא סדרן זו על גבי זו, זה כבר נחשב תשמיש לשדה או לכרם. לפי דעת רבנן, דווקא הוא דסדרן. שהוא סידר אותם זו על גב זו, שזה מעשה גדול ותשמיש קבוע, רק אז זה מבוטל לשדה ונמכר עם השדה. דבר שני שראינו במשנה, שאגב השדה נמכרים הקנים, הוא מוכר את הקנים שבכרם שאין לצורכו. מה הקנים? דובר כאן כאלה קנים שמעמידים בהם את הזמורות של הענבים, שבדרך כלל... לא כל כך איתנים, אלא הם ככה נופלים על הארץ, רוצים להעמיד אותם, אז מעמידים אותם על ידי קנים. מבארת הגמרא, מה יביא דתיו, מה צריכים את אותם קנים, בא כרם, עמרי דבי רבי ינאי, בבית מדרשו של רבי ינאי פירשו, שמדובר פה באותם קנים המחולקים. הרשב"א מבאר תלושים שמפצלים אותם לשניים ומעמידים אותם לתמוך בענפי הגפנים. שמעמידים תחת הגפנים שהגפנים לא יגררו בקרקע כדי שלא יתקלקלו אשכולות הענבים. וגם כאן, לפי דבריו של רבי מאיר, מדובר כאן שמשפיאן הם משופים ומתוקנים להניח אותם מתחת ענפי הגפנים, אף על גב, דלא מוקמן, הם עדיין לא נעוצים בקרקע לתמוך את הגפנים. כיוון שהם קבועים לתשמיש הזה, הם נכללים עם הכרם. ולפי דעת רבנן, דווקא הוא ד... מוקמן שהם כבר נעוצים בקרקע ותומכים את ענפי הגפנים. עוד ראינו במשנה שבסתם מכירת שדה מוכרים גם את התבואה המחוברת לקרקע וכולי, מחדשת את הגמרא ואף על גב דמיטאי למחצד, כבר הגיע הזמן לקצור את התבואה, בכל זאת כל זמן שהתבואה מחוברת היא נחשבת בלשון בני אדם חלק מהשדה. עוד ראינו במשנה שבמכירת שדה סתם כוללים גם את חיצת הקנים שפחותה מבית רובע ואף על גב שהקנים אלימי דאלימי שהם עבים וחזקים, בכל זאת אם זה פחות משיעור בשדה שאפשר לזרוע שם רבע קו תבואה, שטח כזה קטן בשדה, הקנים האלה בטלים לשדה. וכן את השומרה, הסוכת שומרים שבשדה, שהיא אינה עשויה בטיח של טיט, ולכן היא לא כל כך חשובה, היא בטלה אגב השדה. ואף על גב דלא קביעה בעראה, אפילו שהיא לא קבועה בקרקע, היא בטלה לשדה כיוון שהיא לא חשובה. היא לא, לא תחו אותה ביתית. וכן, את החרוב שאינו מורכב, ואת בתולת השקמה, עץ חרוב שעוד לא הרכיבו בו ענפים, ובתולת השקמה שעוד לא קצצו ממנה ענפים, שידיים, הם עדיין אילנות צעירים ולא כל כך חשובים, אז הם בטלים עם השדה ונמכרים איתה. מחדשת הגמרא ואף על גב דאלימי, אפילו שהעצים עבים, בכל זאת הם בטלים עדיין לשדה ונמכרים איתה. כעת עוברים לחלק השני במשנה. כשאדם מוכר את השדה סתם, בלי לומר שהוא מוכר גם את מה שבתוכה, הוא לא מכר את הרשימה הבאה, אלא אם כן הוא אמר אי וכל מה שבתוכה. את האבנים שאינן לצורכה. אז חכמי בבל פירשו שמדברים פה על אבנים שמכבידים על התבואה בזמן שהיא עומדת לייבוש, שהיא לא תתפזר ברוח. אז מה הכוונה שאינן לצורכה? לרבי מאיר הכוונה דלא מתקנן שהן לא מתוקנות, לא מזומנות להניח אותן על התבואה, ואז הן לא קשורות בכלל לשדה, לכן הן לא נמכרות איתה. לפי דעת רבנן, זה לא מחטן. אפילו שהן כן מיועדות לזה, אבל כיוון שמנהל מונחות בתוך השדה, הן לא נחשבות תשמיש קבוע וחשוב, והן לא נמכרות בסתם אגב השדה. זה לפי הפירוש של בני בבל, שהאבנים שמדובר פה זה אבנים כאלה. שמכבידות על התבואה בזמן שמתייבשות שלא יתפזרו ברוח. ולפי דבריו של אולדה אמר שהאבנים שמדובר פה הם אלה הסדורות לגדר, מתי הן לא כלולות בסתם במכירה? לפי רבי מאיר דלא מתקנן, שהן לא מתוקנות ולא מזומנות לגדר. לפי דעת רבנן, דלא סדרן. אפילו אם הן כן מתוקנות, אם הוא לא סידר אותן זו על גב זו, הן לא נחשבות קשורות לשדה והן לא נמכרות אגב השדה. וכן, הוא לא מכר עם השדה בסתם את הקנים שבכרם, שאינן לצורכו, אינן לצורך הכרם. וגם זה תלוי בוויכוח בין רבי מאיר, שלפי דעתו, הוא לא מכר את הכרם עם הקנים שאינם לצורכו, כלומר דלא משפיאן, שהם אפילו לא משופים, הם אינם מתוקנים להניח מתחת ענפי הגפנים. לפי דעת רבנן, אפילו אם הם כן משופים, מדובר דלא מוקמן, עדיין לא העמידו אותם וקבעו אותם בשדה, לא נעצו אותם בקרקע לתמוך את ענפי הגפנים, לכן בסתם הם לא נמכרים אגב השדה. וכן, מה שאמרנו במשנה, שהוא לא מוכר עם השדה, בסתם, את התבואה שכבר תלושה מן הקרקע, ואף על גב שעדיין צריך לשטוח את התבואה בשדה, להתייבש, לצריחה לערע, בכל זאת, זה לא נמכר עם השדה, כיוון שהתבואה תלושה. וכן הוא לא מכר עם השדה את אותה מחיצת הקנים, שהיא בשטח גדול שאפשר לזרוע בו בית רובע, רבע קו של תבואה, ואף על גב דקטיני, אף על גב שהקנים דקים וקטנים. אמר רבי יחיא בר אבא, אמר רבי יוחנן, יש לי דבר נוסף, שבן אדם לא מוכר אגב השדה. לא רק חיצת הקנים שבית רובע הקו בלבד, אלא אפילו ערוגה קטנה של בשמים שאין בה בית רובע הקו, ויש לה שם בפני עצמה, אינה נמכרת עמה. מה פירוש שיש לה שם בפני עצמה? אמר רב פאפאק, שאנשים קוראים לה ערוגת בושם של פלוני, ורדה דה פלניה. אז אם כן, היא חשובה בפני עצמה, וכשהוא מוכר שדה סתם הוא לא מתכוון גם לערוגה הזאת. וכן הוא לא מתכוון לאותה שומרה, סוכת שומרים, אם היא ממש חשובה, שעשויה וטחו ות... אותה ביתית. ואף על גב דמיחברא בערה היא מחוברת לקרקע, הייתה סבור שהיא בטלה לקרקע? לא, כיוון שהיא חשובה בפני עצמה, היא לא נמכרת אגב השדה. ולא את החרוב המורכב, ולא שדהן השקמה, שהם כבר עצים הצ... חשובים בפני עצמם. אז הם, הם לא נמכרים אגב השדה, ואף על גב דקטיני, אפילו שהם קטנים, אז כ בכל זאת, כיוון שהחרוב מורכב השקמה קצוצה, הם נחשבים שדה בפני עצמם ולא נמכרים אגב השדה. מביאה הגמרא ספק שמסתפק רבי אלעזר. באי רבי אלעזר, הוא לא מדבר כאן על מי שמוכר שדה, אלא על מי שמוכר לחברו בית בסתם. אז עושים סביב לפתח תיקון מאבנים לנוי ולחיזוק במשקוף ובמזוזות. אותם מלבנות, הם נקראים מלבנות של פתחים. מהו? כשהוא מוכר בית, הוא מוכר גם את הקישוט הזה שסביב הפתח, אז מבארת הגמרא באיזה מקרה הספק. איכא דמחברי בתינה, אם הן ממש מחוברות בתית, ודאי שהן נמכרות עם הבית. לא תיבא אלך, בזה אין ספק. דם מחבר, זה מחובר וזה חלק ממנו. מתי ספק, כי תיבא אלך. דנקית בשיחי, כשמחוברים רק בתידות. אולי היום נקרא, זה נקרא ברגים, מסמרים. מאי, האם... הם, כיוון שהן לא צריכות כל כך לפתח, הן לא נחשבים חלק מהבית ולא נמכרות איתו, או שהן נחשבים חלק מהבית ונמכרים עם הבית, תהייקו, השאלה הזאת תישאר לעמוד ותישאר בספק. ספק שני, שדווקא מסתפק רבי זיירא. באי רבי זיירא, גם לגבי מוכר בית לחברו, סתם, אם נאמר במקרה הקודם, שהוא מכר עם הבית את אותם הקישוטים שסביב הפתח, זה כי על כל פנים הן גם מחזקות את הפתח, אבל עדיין יהיה ספק לגבי... אותם קישוטים שמקשטים בהם סביב החלונות, מלבנות של חלונות מהו? מי אמרינן, האם כאן אנחנו אומרים, זה רק לנוי בעלמא הוא דאבידי, לזה זה רק עשוי, ליופי, עוד דיל מאושן אמר, כי ואן דמחברי, הם מחוברים שם בחלון, מחברי זה חלק מהבית, גם השאלה הזאת תישאר בספק, תיקו. ספק שלישי שבו מסתפק רבי ירמיה, באי רבי ירמיה, אדם שמוכר לחברו מיטה, סתם. אם נאמר בספקות הקודמים, שכשהוא מוכר לחברו בית סתם הוא מוכר גם את מלבנות הפתחים וגם את החלונות, שמח... מלבנות החלונות שמחוברים בעתידות, זה בגלל שמעון כל פנים מחוברים לבית בעתידות, אבל מה עם מלבנות של קרעי המיטה? זה חתיכות עץ שהיו מניחים מתחת לרגליים של המיטה, כדי שהרגליים של המיטה לא ייגעו ברצפה, שלפעמים היא לחה, יש בה לחות, ואז הרגליים של המיטה, שהם עץ, יכולים ל... להרכיב. אז עדיף לשים כאלה חתיכות עץ מתחת ל לרגלי המיטה. השאלה היא, מהו? האם זה נחשב חלק מהמיטה? מבארת הגמרא מתי הספק, כולי חד מיטלטלי בעדה, אם הן מחוברות למיטה ומיטלטלות איתה, לא תיבא אלך, זה לא ספק, ודאי שהן נמכרות עם המיטה. דא מיטלטלי, הן מיטלטלות עם המיטה, נחשבות חלק ממנה, כי תיבא אלך, מתי הספק של רבי ירמיה, איך הדלא מיטלטלי, כשהן לא מחוברות למיטה והן מיטלטלות בפני עצמם, מאי, האם הן נמכרות עם המיטה או לא, וגם השאלה לא תישאר בספק, תייקו. מה שבמשנה אמרנו שכשאדם מוכר לחברו שדה זה לא כולל את החרוב המורכב ולא את השדן השקמה וכולי. האילנות האלה החשובים הם בפני עצמם נחשבים והם לא נמכרים בסתם כשמוכרים את השדה. מנין הם אילי. מביא הגמרא מקור מאוד מעניין מנין לומדים שהאילנות האלה שהם חשובים וידועים למי הם שייכים ויש להם שם בפני עצמם הם לא כלולים אגב השדה. אמר רב יהודה אמר בשם רב דאמר קרא אומר הפסוק, מתי שאברהם אבינו קנה את מערת המכפלה מעפרון, ויקום שדה עפרון אשר במכפלה, כתוב שמה, השדה וכל העץ אשר בשדה אשר בכל גבולו סביב. היה מספיק שיהיה כתוב וכל העץ אשר בשדה. המילים אשר בכל גבולו מיותרות. זה בא ללמד. איזה אילנות נמכרים אגב השדה אצל עפרון ובשאר מכירות? מי שצריך לגבול סביב. כדי שאדם לא יערער לומר בתוך שלי הם נטועים והם שלי כמו אילנות דקים יצאו האילנות האלו חרוב המורכב וסדן השקמה שמילנות גדולים וחשובים וניכרים וידוע של מי הם ובקרקע של מי הם נטועים והם אינם צריכים לגבול סביב ולכן אותם אברהם אבינו לא קנה כי הם לא בכלל השדה אלא הם חשובים בפני עצמם והם לא נמכרים עם השדה. הפסוק לא רק אומר אשר בכל גבולו אלא מוסיף את המילה סביב מה זה בא לרבות? אמר רב משער שיעה מכאן למדים שהמיצרים של השדה הגבולות של השדה הם שייכים לקונה מן התורה שהוא זוכה גם באילנות שנמצאים על הגבולות של השדה. מביאה הגמרא, אמר רב יהודה, אחד שמוכר שדה עם דקלים לחברו. איימן דמזבן ארא לחברי. שיכתוב שטר מפורט. צריך לכתחילה למכתב לי, קנה לך את הדקלין, דקלים שגדלו כל צורכם, ואת הטלין, השתילים הקטנים, ומיני דקלים שנקראים עוצין וציצין. תפרט בדיוק מה אתה מוכר. ואף על גב, דחילו כתב ליחי אחי קני, גם אם לא תכתוב את זה, אז הוא קונה את זה. בכל זאת, אפילו אחי, שופרא דשטר ההוא, ייפוי כוח השטר לכתוב ככה. בעניין הזה מביאה הגמרא כמה וכמה הלכות. אם אדם מוכר שדה לחברו והוא אומר לו, אמר לי אני מוכר לך ארע ודיק ליה. את השדה והדקלים. אז בודקים, חזינן. אי איט ליה דיק ליה. אם יש למוכר שני דקלים חוץ מהדקלים שבשדה, יאיב ליה טרי דיקלי, הוא צריך להביא לו חוץ מכל הדקלים בשדה עוד שני דקלים, כי הוא אמר לו שהוא מוכר לו שדה ודקלים. ויהי ליה טלי, גם אם אין לו שני דקלים, זבין ליה טרי דיקלי, יקנה בשבילו שני דקלים ויביא לו. ואם יש למוכר דקלים שמשועבדים לו, משעבדי פריק ליה טרי דיקלי, שיפדה שני דקלים מהם וייתן אותם לקונה, הוא חייב להביא לקונה חוץ מהשדה עם הדקלים עוד שני דקלים בנפרד. עכשיו אם הוא אומר לו אני מוכר לך ארעבדיקלי, שדה עם דקלים בתוכו, אז בודקים חזינן, יאיט בדקלי, אם יש בשדה דקלים, יאיב לי, הוא מביא לו את השדה עם הדקלים האלה. להב, אם אין דקלים בשדה, מי כך טעותו? כל המכירה מבוטלת, כי הוא הטעה אותו, הוא מחזיר לו את כל הכסף. אם הוא אומר לו שדה שראויה לדקלים אני מוכר לך. אז mm. גם אם לטלי דיקלי הוא נותן לו את השדה בלי דקלים, דחזיה לדיקלי כאמר ליה. הוא רק אמר לו שהוא מוכר לו שדה שראויה לדקלים, הוא לא אמר לו שהוא מוכר לו שדה שיש בדקלים. עכשיו, אם הוא מוכר לו שדה, והוא אומר ליה, הוא אומר לו, חוץ מדקל פלוני, והוא מסמן לו, אתה רואה את הדקל הזה שם? הוא מסמן לו בדיוק איזה דקל. אני מוכר לך את השדה לבר מדיקלה פלניה, עכשיו זה תלוי. אם הדקל שהוא סימן, דקלת תו ההוא, זה דקל טוב ומשובח, שעושה פירות טובים, סימן שרק אותו הוא שיער. אני מוכר לך את כל הדקלים חוץ מהדקל הזה. שהיו רישיירר רק לדקל הזה, כי הוא רוצה את זה בשביל לקבל את הפירות שלו, שפירות שלו הם טובים. שאר הדקלים מכורים לקונה, עם השדה. והיא דיקלה בישהו, אם זה הדקל הגרוע שבשדה, זה אומר שהוא התכוון לומר, אפילו הדקל הזה אני רוצה להשאיר אצלי. כל שכן הדקלים הטובים ממנו אני ודאי לא מוכר לך. היא דיקלה בישהו, כל שכן אנך, כל שכן אלה. אם הדקל הזה... עושה פירות רעים, היינו פחות משיעור קו, כל שכן שהמוכר שיער לעצמו את שאר הדקלים שטובים ממנו והם לא מכורים לקונה. כעת מביאה הגמרא, אם אמר לי, המוכר אומר לקונה, אני מוכר לך את השדה חוץ מאילנות, לבר מאילני. שאלה מה כולל המילה אילנות? אז ככה, יש שלוש דרגות. הדרגה הכי... מפורטת שבדרך כלל לא כלולה במילה אילנות זה, ד... זה עצי דקל שהם בדרך כלל חשובים בפני עצמם והם לא נקראים סתם בשם אילנות אלא אם כן זה האילנות היחידים שיש כאן אז הוא התכוון לעצי דקל עכשיו דרגה שנייה זה גפנים אם יש כאן גפנים ודקלים אז אילנות הוא התכוון לעצי גפן הדקלים הם יותר מפורטים אליהם הוא לא התכוון והדרגה השלישית זה שאר האילנות תפוחים אפרסקים שהם נקראים אילנות גם ביחס לעצי גפן עכשיו, אם יש שם רק סוג אחד של אילנות, אז ודאי הוא מתכוון הסוג הזה. אייטלי אילני, שאר אילנות, לברמי אילני. הוא מתכוון שהוא לא יקנה את האילנות האלה. אית אייטלי דיקלי, אם יש שם רק דקלים, אז הוא מתכוון חוץ מהדקלים, לברמי דיקלי. אם יש שם רק גפנים, אייטלי גופני, הוא מתכוון לברמי גופני, שלא יקנה את הגפנים. אבל אם יש שם אילני וגופני, אילנות של שאר פירות וגפנים, אז סתם אילנות הכוונה שאר אילנות ולא גפנים, אז הוא מכר לו את הגפנים לבר מאילני, הוא את הגפנים קנה ורק את שאר האילנות הוא לא קנה. ואם יש שם אילני ודיקלי, אז גם ביחס לדקלים שאר האילנות נקראים אילנות. אם הוא אמר לו שאני מוכר לך חוץ מאילנות, הוא לא התכוון לדקלים, הוא התכוון לשאר האילנות, לבר מאילני. אם יש שם גופני ודקלי, גפנים ודקלים, למה הוא קרא אילנות? לגפנים, שהם יותר נחשבים בשם כללי של אילנות ביחס לפירוט המפורט יותר של דקלים שהם בדרך כלל לא כלולים בסתם בשם אילנות. לכן הוא מכר לו הכל, איבר מגופני. הוא מכר לו גם את הדקלים, אבל את הגפנים הוא לא מכר לו. אמר רב, מה שאמרנו, שכשהוא מוכר שדה והוא אומר לו חוץ מאילנות, אז האילנות לא כלולות במכירה. ואם נאמר היה שם עצי דקל, הם לא כלולים במכירה, ודווקא כל דקל שהוא כל כך גבוה, עד שעולין לו בחבל בשביל ללקט מנות התמרים. רק הוא אהב אי שיעור, רק עליו התכוון המוכר כשאמר חוץ מאילנות, אבל אילנות דקל נמוכים, כל שאין עולין לו בחבל בשביל את, ללקט את פירותיו, אין שמו אילן ולא אהב אי שיעור, הוא לא נחשב שיעור, והוא כן נמכר אגב השדה. ושמואל וקרנה, שבמסכת סנדרין דף י"ז אומרים שהם מכונים בסתם דייני גולה, הם אומרים על שאר האילנות, רב דיבר על דקלים, הם מדברים בשאר האילנות. כשאומרים, כשמוכר אומר לקונן מוכר לך את השדה, חוץ מהאילנות, אנחנו אומרים שאם יש שם שאר אילנות, הוא התכוון עליהם, אם זה אילנות כאלה חלשים, שהם לא כל כך חזקים, שאר אילנות לא שייך כל כך להגיד גבוהים, כי בדרך כלל האילנות האלה... הם נמוכים, לא שייך בהם שיעור עלייה בחבל, אז מה השיעור שלהם שהם אילנות חשובים? אומרים דני גולה, כל עץ כזה שהוא חלש, שכשהשור עובר שם עם העול, עם המחרשה, אז הוא מכופף את העץ, העול, העול כובשו, השור מצליח לעבור שם ולכופף את העץ, זה לא עוצר אותו מלעבור, אז זה לא אילן חשוב, לא אבי שיעור, הוא לא נחשב שאותו שייר המוכר ולא מכר אותו. אגב השדה, אלא הוא כן נמכר אגב השדה. ורק כל עץ כזה שהוא חזק, שאין העול של המחרשה מצליח לכובשו, אלא אדרבה, הוא עוצר את השור ולא נותן לו לעבור. זה גזע חזק. הווי שיעור, ובאמת המוכר התכוון עליו כשהוא מכר את השדה חוץ מלנות, את העליונות האלה הוא לא התכוון במכירה. ואין כאן ויכוח בין רב לבין די.נ.אי גולה, לא פליגר, רק כל אחד דיבר על משהו אחר. רב דיבר בדקלים, ששם הם גבוהים, אז השיעור הוא כדי לקחת בחבל. וה... מה שדיברו דייני גולה לגבי חוזק הגזע, הם דיברו בשאר אילנות נמוכים שלא שייך בהם שיעור עלייה בחבל, ועד כאן דף סט.